לא מצרם אתכם. שם עליכם זין, יא בני זונות. הנה, אני בבית שלי. כן, אני שם עליכם... יא מנהק, יא בני זונות. תראה לי רגע תעודת זהות, שנראה שדעת. אבל חבר'ה, זה לא מעניין שאתם באים לפה כולכם מכוסים, ככה כאילו אנחנו מצורעים. די! למה אתה מתנהג ככה? אתה מתנהג לא יפה, ולשקול את כל האפשרויות. לכו להזדהן, יש שרמוטות.